רב יוסף נכנס לאירוסים של הנכד שלו, נכדו היקר דוד טולדנו. ואז כולם אומרים, הרב, הרב, רק תספר לנו, תגיד לנו דברי תורה. מה אתם רוקדים? לא רב, דבר תורה. טוב, אז אני אגיד לכם, אני אגיד לכם מה שחלמתי הלילה. וואי, כן, חלמתי על המשיח. וואי, וכולם מתאספים מסביב לרב. חלמתי על המשיח שיש לו דגל ביד, מן השם אליי. ואז אני פונה למשיח ואני אומר לו, נו יבוא, תבוא תתגלה, עד מתי נחכה לך? ואז המשיח אומר לי, איך אני יכול להתגלות? מיליון ילדים לא יודעים שמה ישראל. וואי, איך אני יכול להתגלות? ואז אני מתעורר מהחלום, ילדים, אנשים, או רק שאני עובר אתכם. לא יודע מה, הבנתם? צריכים להשפיע שיגידו שמה ישראל. ממחר אנחנו נפתח תלמודי תורה. ואז אני מיד מרים טלפון. יצאתי מהאירוסים. מרים טלפון למי? לשר החינוך, יצחק נבון. יצחק היקר, אתה ספרדי כמונו. אתה מאמין בשם? כן רב. אז אני מבקש ממך, תבקש, שכל הילדים יגידו שמה ישראל. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. רק תבקש, מי שיגיד, יגיד. מי שלא רוצה להגיד, שלא יגיד. רב, אני לא יכול. למה? לא, אני לא רוצה. הרב, התחיל עכשיו. זה ככה? אז אנחנו נפתח. נפתח בתי ספר, נפתח תלמודי תורה. הבנתם? יאללה, כולם נפתוח. והנה, נכנס אחד לחדר שלו. דוד, למה אתה בוכה? כבוד הרב, דיברתי עם אשתי, שהיא תכניס את הבן שלי לתלמוד תורה, והיא לא רוצה. הסברתי לה כמו שאמרת לי, שבית ספר ישראלי לא לומדים לא תורה, לא שמה ישראל, לא יהדות, לא יהודי. אבל היא לא רוצה, היא מפחדת. ופתאום, הרב, למה אתה בוכה? למה אתה בוכה? ואני בוכה כי אתה, הבן שלך לא ייכנס לתלמוד תורה, אני בוכה. טוב, טוב, הרב, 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 זה בסדר. אם זה בסדר, אז יש לך אותו? כן. אז בוא תיקח אותי. תיקח אותי לאשתך. אבל הרב, אי אפשר. למה אי אפשר? אז אתה לא רוצה. אני רוצה, אבל אי אפשר. למה אתה לא יכול? הרב, האוטו שלי זה פח אשפה. אני אוסף את הפח אשפה של כל השכונה. אז מה, כדי להציל ילדים, יאללה בוא ניכנס. וואי, אני מתבייש. לוקח את הרב, הרב נכנס עם הגלימה היפה בתוך האוטו. איזה ריח, איזה לכלוך. מגיעים לבניין, ואני רואה את הרב, כאילו ילד בן אדם בן 20, רץ. עולים במקומות, מדרגה אחרי מדרגה. אשתי שרה יקרה. הרב, הרב הגיע. מה? הרב עובד יוסף? וואי, בוא תושיב אותו, תודה רבה הרב. מה אתה רוצה לאכול? מה אתה רוצה לשתות? מה שאתה רוצה, אני אתן לך. ביתי היקרה, אתה יודע מה אני רוצה? אני רוצה שהבן שלך יעשה כיבוד אב ואם. הבן שלך ידע להעריך אותך, אותך ואת בעלך, דוד הכהן. את מבינה? אז בשביל זה צריך להכניס את הבן שלה לתלמוד תורה. כן, הרב, כן. כן? אז בואי נברך אותך. אני אברך אותך באריכות ימים, בריאות התנה ועוד ילדים. תודה רבה, הרב. תודה רבה. והנה הרב יורד את המדרגות, שמח, וואי, איזה מושה בחיים שלי, לא ראיתי את הרב כזה. ועוד פעם נכנס, באוטו של פרשפה. באיזה ריח, אני מתבייש.
אומר בני, זה ריח גן עדן, עוד ילד בתורה, ריח גן עדן, הבנת? הריח הכי טוב. כן הרב, כן הרב, ואני רואה את הבן שלי, נרץ בתלמוד תורה, הסתבר שמו. תודה רבה, רב עובדיה. רב עובדיה, תודה רבה.